יאללה, התחלנו. אני ברכבת שדים, אוקיי? אני ברכבת שדים. הנה עכשיו. הנה אני רכבת שדים. הנה. רכבת שדים. קבלו. קבלו. הנה אני ברכבת שדים. תקלו. הנה נכנסנו. נכנסנו. הנה אנחנו כאן ברכבת שדים. היי תחת, היי תחת, איך קוראים לך? זה מפחיד? לא. לא. שווה לכם לעשות, זה לא כזה מפחיד. הנה ויצאנו. נכון, שווה? שווה. שווה לעשות. לא מפחיד, ביי. שווה. ביי ביי. המשכנו. מה אתם עושים? הנה והתחלנו. בדיוק יצאנו. לא, עוד לא. בדיוק יצאנו. זה היה כיף ומטורף. שווה, נכון? שווה לעשות. שווה מאוד לעשות, שווה לכם. לא מפחיד בכלל. שווה לכם, אוקיי? שווה בטירוף לעשות. יאללה, יצאנו, ביי.